טוב, אז ערב טוב חבר'ה, אני פה בשבילכם לענות על שאלות ולתת לכם את המידע שדרוש. השיחה, חשוב לומר, מוכוונת למי שהולך ל-MS הירות בשבוע הבא, כלומר ב-18-19 לאוקטובר 2020, מי שהולך בחורף, הרבה מהדברים פה רלוונטיים, רק הלוז משתנה, בסדר? לוח הזמנים. אז לפני שאני אתחיל וירוץ, אני רוצה קודם כל לשמוע מכם מה השאלות שאתם מוטרדים מהם, מה הייתם רוצים לדעת, שיהיה לנו תאום ציפיות מהשיחה הזאת, מי שרוצה שיפתח את המיוט וקדימה. אני אשמח לשאול שאלה. לא לשאול שאלה, מה הדברים שאני רוצה, שאתם רוצים לשמוע ממני? אוקיי, הדברים שאני רוצה לשמוע ממך זה בגלל שהיום סיירות הקרוב הוא יומיים, איך זה מתנהל מבחינת תזונה, הם מביאים לנו את האוכל להביא מהבית, כל זה. אוקיי, הלאה. גם כמה לאכול ומתי לאכול, כדי לא להרגיש טוב בזמן ה... כדי להרגיש טוב כאילו בזמן האקטיב בזה. אוקיי, אורי. עוד. נראה לי הכי חשוב, הייתי רוצה לשאול מה הלוז בעצם, שאתה צופה שיהיה. אוקיי. עוד. אני אוסיף למה שעכשיו ציינו, אז מה הלוז בהקשר של הקורונה? איזה שינויים לדעתך יכולים להופיע ו... אוקיי, עוד. גם הייתי רוצה לדעת על הלוז של האקטים ובערך יותר מידע להם. עוד משהו, בדרך כלל מקיפים את חפירה ועכשיו בגלל הקורונה אומרים שזה ישתנה, מגיעים לקו וחוזרים, אז איך זה יתנהל? אוקיי. אני רוצה לדעת כמה אנשים יהיו עכשיו בצוות עם המגבלות של הכמות אנשים, יחסית לשנים שהיו כאילו. איזה שינויים יהיו באקטים כמו אלונקה סוציומטרית, סדרי הגעה שכולם קרובים ונוגעים אחד בשני. ברציתי לדעת איך להתנהל בין אקט לאקט. אוקיי, עוד? מה המגבשים מחפשים? מה מחפשים? עוד? איך לי להציב מטרות וכל מה שאתה מדבר עליו תוך כדי היום הזה. אוקיי, עוד? חוץ מהתזונה ביומיים האלה, מה עוד אפשר, על מה עוד אפשר לשים דגש בגלל שהיום סיירות יומיים? אוקיי, עוד? איך להתכונן פיזית ומנטלית עכשיו לפני היום סיירות, בימים הקרובים? אוקיי. אני שואל, מה ההבדל, מה מחפשים למטכ"ל ולשייטת? כאילו, מה מגבשים מחפשים? כאילו, לראות. מתי, האם להתאמן בשישי? או לקחת יום מנוחה. אוקיי. כמה פציעות משפיעות על החישוב שלך בסופו של דבר? טוב, אוקיי, טוב, יאללה, אז בואו נרוץ. קודם כל, אני אשתמש במצגת, ומשם אני ירוץ לגבי העניין של המטרות, וכל הדברים שמטרידים אתכם. חלק אני ידע לענות בדיוק, חלק אני ידע פחות, משום שהדברים האלה משתנים גם יום ליום. קודם כל זה שתדעו השטח של היום סיירות, כמו שאתם רואים, יש שם השטח של ג'ונות, חלק יותר תלויות, חלק פחות, אתם לא יודעים איפה אתם תמוקמו, בדרך כלל פה אנחנו עושים. בדרך כלל היום סיירות כולל את המרכיבים הבאים, בהתחלה בדיקת כושר, אחר כך בדרך כלל שלושה אקטים, האקט המרכזי זה האקט של סדרי הגעה, אלונקה סוציומטרית, דברים כאלה, אחר כך אקט של עלייה, קחו את אחת העליות פה, ואז עושים אותה בדרך כלל קטע מסוים כזחילה, עוד קטע עם סק, ועוד קטע ספרינט, אוקיי? אלה הדברים. מעבר לזה, יש את התרגיל השלישי, שהוא תרגיל חפירה. בסדר? תרגיל חפירה, כשבעצם נותנים לך עד חפירה, והמטרה היא לחפור בור. טוב, אז זה כמו שאמרתי לכם. אוקיי, טוב. אז קודם כל אמרתי לכם את שלושת האקטים, זה בדרך כלל מה שקורה. תמיד לאורך 35 שנה אני אומר דבר כזה. קחו בחשבון שהכל יכול להשתנות. קל וחומר במציאות כזאת של מציאות קורונה, שהבא השינויים הם מיום ליום. עכשיו, מבחינת מה שמטריד אתכם, ברור שהייתם רוצים לדעת בדיוק מההתחלה עד הסוף מה הבחינה. אבל אז הבחינה פחות אפקטיבית. למרות זאת, עוד פעם אתם יודעים את העיקר. אגב, מי שהולך ליום סיירות הראשון,
יותר יהיה בערפל, מי שהולך ביום סיירות השני כבר ידע בדיוק על מה מדובר. ככה שאין פה תנאים שווים, ולי מוזר למה הם לא חושפים את זה, ומיידים אתכם, תכלס מה הולך להיות, אבל זה כבר השיקולים שלהם. מבחינת דברים שאני רוצה לשים דגש, אז היינו בשקף הזה שבו אתם רואים את השטח, פחות חשוב, שתדעו מי אני ומה עשיתי, פה זה נידת כנפיים 6-9, תזכרו בסוף, תמיד שאני מדבר איתכם, המטרה שלכם זה לא לעבור יום סיירות, והמטרה שלכם זה גם לא לעבור גיבוש, המטרה היא תכלס להגיע לרגע הזה, לרגע שאתם עונדים לכם כנפיים, וברגע הזה, הרגע האמיתי, זאת אומרת, זה הרגע השחרור. זאת אומרת, המטרה שלכם לסיים מסלול באחת מהיחידות שאליהם אתם שואפים להגיע, אוקיי? זה קודם כל, שדיברנו על הצבת מטרות, תזכרו, היום סיירות זאת לא המטרה שלכם, זאת מטרת ביניים. תכלס, יש לכם פה כל מיני אופציות מסיירת מטכ"ל, שייטת חובלים, קודם כל אתם מתמיינים לשלושת הגיבושים האלה, ולגבי השאלה, היום סיירות הזה הוא של סיירת מטכ"ל, בסדר? היחידה. זה שתבינו. הם, יש להם זכות בחירה ראשונית, מי שמכם מתאים להם, קודם כל הם אלה שמעבירים את היום, בסדר? בדרך כלל נמצא שם גם מישהו מהשייטת בכל קבוצה, אבל מי שתכלס מוביל וקובע, זה קודם כל סיירת מטכ"ל. החבר'ה ששייטת עומדים שם בשביל לבחור בסוף את אלה שמתאימים להם. יש ביניכם כאלה, ואני כבר הולך לסוף, בסיום היום סיירות מעבירים לכם שאלון לאן תרצה להגיע. מי שמכם ירצו, יקבל שייט, יבחר שייטת, יכול להיות שבסוף יגידו לו, התקבלת למטכ"ל. למה? כי החבר'ה עם מטכ"ל רצו אותך. אם אתם נעולים שייטת, לדוגמה, תלחמו על זה בכדי להגיע לגיבוש שייטת ולא לגיבוש מטכ"ל. אבל תזכרו קודם כל שהיום סיירות הזה הוא של סיירת מטכ"ל. הם ממיינים. חיל הים, שייטת וחובלים, לוקחים אחר כך לגיבושים שלהם. אחר כך זה כבר המיונים, המשך המיונים של דרך גיבוש מטכ"ל ושייטת. אפשר להגיע ליחידות נוספות, דרך גיבוש מטכ"ל אפשר להגיע לשלדג, דרך גיבוש מטכ"ל ושייטת אפשר להגיע ל-669, אני כבר אומר שאם מישהו יש לו פוקוס בעיקר על 669, עדיף דרך גיבוש שייטת נכון להיום, לשנת 2020, אוקיי? כי בגיבוש מטכ"ל לחטיבת הקומנדו יש גם מקום לבחור, מקום מרכזי, ולכן יותר קל לכאורה, זאת המלצה של בכירים ב-669, להגיע ל-669 דרך גיבוש היתר. מעבר לזה יש את הצוללות שאליהם אפשר להגיע דרך גיבוש חובלים, אוקיי? בכלל לגבי יחידות התנדבות, מעניין אתכם להגיע ליחידות מובחרות, אז יש הרבה מאוד יחידות, ואני כבר אומר שמה שכרגע נראה לכם, וואו, מגניב, מדליק, שאתם הכי רוצים, זה לא בכך מה שבאמת נכון. כי יכול להיות שמישהו מכם רוצה להגיע לשייטת או מטכ"ל, ואחר כך להתקבל ופתאום יראה שזה לא מתאים לו. במטכ"ל ידוע שיש לחץ מאוד גדול, יש תחרות מאוד גדולה, ואני תמיד נותן דוגמה של אביו, בוגר שלנו, לפני 13 שנים, שרצה להגיע לשלדג, התקבל בגיבוש מטכ"ל למטכ"ל, ואז כביכול, מה, התקבלת על מטכ"ל? אתה לא תגיד לא. הם הלכו שניים, אביו ורז. רז רצה להגיע למטכ"ל, התקבל לשלדג, ואביו רצה לשלדג, התקבל למטכ"ל. אז מה, אתה מקבל את הטוב ביותר, מה, תחתום ויתור? לא. אז אביו התחיל את המסלול במטכ"ל, ואחרי כמה חודשים אמר לי, תשמע, יובל, אני לא יכול להסתדר עם הלחץ פה, עזב, הגיע לפצ"ר שריון והיה מבסוט מאוד. אז זה אני רוצה להגיד קודם כל, תזכרו, הבחירות בכלל בחיים, אם למשל למישהו פה יש ציונים גבוהים בבית ספר, אז לכאורה, אם יש לך נגיד פסיכומטרי, נגיד נלך על הקיצון 800 ובגרות 113, אז על פניו, וואלה, לך ללמוד רפואה, אבל אם לא מתאים לך להיות רופא, אם מתאים לך להיות מקצוע אחר שנדרש פסיכומטרי 600, תזכרו לבחור בכלל, לנסות לבחור דברים שמתאימים לכם, ולא דברים, מקומות בצבא, שאתם מתאימים אליהם מבחינת הנתונים. זה נורא חשוב, כדי שהמסלול יהיה, תהיו מבסוטים בו. אני יכול להגיד לכם לגביי, שאני יודע שיש יחידות שלא היה מתאים לי להיות בהן.
אוקיי? למזלי הגעתי ל-6-9, למרות שבכלל לא חיוונתי בהתחלה, ובסופו של דבר הייתי מאוד מבסוט מהשירות שם, מאוד איטים. אבל יש הרבה שמתקבלים לכל מיני קורסים כאלה או אחרים, יחידות כאלה אחרות, שזה לא מתאים. אני עוצר פה שנייה בנקודה, כי אתם כולם, כולכם רוצים, תן לי לו ספציפית, ת-ת-ת-ת, איך אני עובר את היום סערות, וזה מובן, אני מבין. אני עוצר שנייה, אבל הולך, הייתה לנו שיחה הערב אתמול, לזכרו של ניר פורז, וניר אף פעם לא היה בא, ואם ניר היה פה מדבר איתכם, הוא לא היה בא ואומר לכם, תראו, בשעה 12 אתם עושים ככה, בשעה 1 אתם עושים ככה, תלכו מפה, תעשו ככה, זה לא מעניין, זה לא חשוב. אני יודע שזה, אתם רוצים עם כפית לפה, אבל מי שרוצה עם כפית לפה את הלוז המדויק, קודם כל אני לא יכול לתת לכם אותו, אוקיי? זה אחד. שניים, זה פחות חשוב, חבר'ה. זה פחות חשוב. לא משנה מה יהיה, כי תרף אני אשאל אתכם כמה שאלות, שמהם תבינו שיש לכם את כל התשובות. קודם כל תשאלו את השאלות הגדולות של למה. למה אתם רוצים בכלל להגיע ליום סערות? למה להגיע לגיבוש? למה להגיע ליחידה הזאת? מה השיקולים שלי בבחירה? האם השיקולים שלך להיות מפקד? אז בכלל אתה לא צריך ללכת ליום סערות, אוקיי? ההפך, יום סערות מרחיק אותך מהסיכוי להיות מפקד. מה לעשות? כי אם אתם תתקבלו למטכ"ל שדג, ששתש, ששייטת, כמה מתקבלים בשנה? 200 חבר'ה? בסדר גודל? מתוך ה-200 האלה, 5-10 יהיו מפקדים. זה הכל. הסיכוי לפיקוד קטן מאוד. אז אם חשוב לך להיות מפקד, אתה כבר יכול לומר, וואלה, אני בכלל לא צריך את הלחץ הזה עליי ואת הכאב ראש הזה, אני ישר הולך לפי המנילה, יקבל איזושהי יחידה קרבית והולך להיות פקד. אוקיי, אם השיקוי שלכם יוקרה, אתם צריכים לשאול עד כמה השיקול הזה הוא משמעותי בכלל בחיים, הוא לא מחזיק הרבה זמן. יש פה את כל הרשימה שאתם רואים מבחינת מבצעים, אגב, מי שרוצה מבצעים זה גם, זה לא היחידות, היחידות האלה כמעט לא עושות מבצעים, חלק מהם, חלק פחות, חלק יותר. אבל מי שמעניין אותו איכות אנושית, אז כמובן בגדול יש, אבל תזכרו עוד דבר, שלפעמים הרבה יותר כיף להיות עם אנשים שהם פחות עם אגו וכל אחד אף על עצמו, ולהיות עם אנשים שהם פחות יעירים, פחות שחצנים, זה הרבה יותר נחמד לפעמים. קיצור, אני רוצה שתחשבו על הדברים האלה, אחרי זה יעלה את ההקלטה, תעצרו בשקף הזה ותחשבו עם עצמכם. חלק שאל אותי מה עושים ביומיים לפני, חושבים גם, כדי להיות מחודדים על המטרה שלכם. אתם יודעים מה זה באמת יחידת אליט, שאתם רואים את התמונה הזאת שלי פה, אחרי מסלול כמובן, למה כמובן? כי אתם במהלך מסלול אין מצב שתראו מישהו על חולצת ריקו. כך אנחנו היינו נראים בדרך כלל באימונים, חולצת חתול או חולצה אחרת, וכיף אדיר. אבל פה אתם רואים רק חלק מהתמונה, אתם לא רואים את התמונה המלאה. שלהיות ביחידת אליט יש גם חסרונות, זה לא רק יתרונות, אוקיי? זה דורש ממך הרבה מבחינה מנטלית, מבחינה גופנית, לא פשוט. אז מבחינת היחידות, כמו שאתם יודעים שאפשר להגיע אליהן ב-MS הערות, אז יש לכם את ה-6 יחידות האלה, וכמובן אחר כך דרך הגיבושים אפשר להגיע גם לקומנדו. דיברנו על הצבת מטרות. קודם כל, תמיד ששואלים אותי יובל, רגע לפני גיבוש, יום סערות, מה הטיפ הכי חשוב שלך? הצבת מטרות. הצבת מטרות. מי שמתאמן פה קבוע יודע שאני מדבר, משתמש במושג הזה הרבה מאוד. ואם יש לכם מטרה להגיע ליום סערות מוכנים, קודם כל, דבר ראשון, איך אני מציב מטרות. מטרה ריאלית, מאתגרת, שתלויה בך, אוקיי? מטרות שמקובלות עליך, טווח קרוב, טווח רחוק. בקיצור, אם ביום ראשון ב-12 אתם צריכים להיות ביום סיירות, כרגע המטרה שלכם זה להגיע הכי מוכנים שאפשר פיזית מנטלית. זה אומר כמובן שמתאמנים ביום שישי, תזכרו שעד יומיים לפני בוודאי שמתאמנים, אבל לא אימון קריאה, יום לפני אפשר לנוח, אני אומר אפשר, כי היום בספורט המקצועני אף פעם לא נחים, אתם לא ספורט מקצועני, לכן אפשר מנוחה, אבל תזכרו שאפשר גם ורצוי לעשות אימון קל, של 10-15 דקות ריצה קלה, סט אחד של בטן שכיבות צמיחה, שתשרירים יהיו חדים, ערניים ולא רדומים. אז זה לגבי עניין של הצבת מטרות. עכשיו, קחו בחשבון דבר כזה, מתחיל היום סערות, לא מעניין אתכם מה הולך לקרות, תכלס היום סערות, חבר'ה, זה 3 שעות, 4 שעות גג, תכלס.
יש לכם מבחן כושר קצר, ואחר כך אתם מתארגנים לשינה, וקמים בבוקר, באמצע הלילה, ב-4-5 בבוקר, ועושים 3-3.5 שעות את השלוש תחנות שדיברתי עליהן. קחו בחשבון תמיד שיכולים להיות שינויים. מי שמכם שם לעצמו בראש, אני יודע שבדיוק יהיה ככה, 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 ומשנים משהו, אתם מתפרקים. לכן זה לא משנה אם יהיה תרגיל כזה או תרגיל אחר. מה שמשנה זה עד כמה אתם רוצים להצליח. זו הנקודה. עכשיו בואו נשאל אתכם, תכלס, בואו נעצור שנייה את המצגת, ונשאל אתכם, מה צריך בשביל לעבור יום סערות? מה מחפשים? בואו תגידו לי. קדימה. יובל, רגע, לפני שזה, יש לי שאלה לגבי מה שאמרת. הם שלחו לי זימון ב-11, אמרת שיש בדיקה ואז הולכים לישון. נכון? כן. אז מה, כאילו, מ-11 בבוקר עד הלילה, מה עושים? ב-11 אתה צריך להיות שם? נכון. יפה, אתה מגיע עד שנרשמים, עד שנבדקים, ומה, מן הסתם, בעידן של הקורונה, הכל ילך הרבה יותר לאט. תחשבו שכל פעם מגיעים כמה מאות חבר'ה, אוקיי? אתה תראה שכל היום ימרח לך שמה על העניין של הפרוצדורה, על העניין של הבדיקה הרפואית, שמן הסתם תהיה הרבה יותר קפדנית מאשר בדרך כלל, ימדדו לכם חום, רופא יתרשם ממך, כמובן שאסור לו להיות בקרבה אליך, זה הרבה יותר מורכב בעידן הזה. זה לוקח כמה שעות, ואז קח בחשבון שבשש חושך, המבדק, אני מאמין, יהיה באזור 4-5 אחר הצהריים. בסדר? כל הזמן זה פרוצדורה. שהמבדק מה? תכלס אחר כך, זה התארגנות לשינה. אז אני חוזר עוד פעם, ותרגיעו שנייה. מה מחפשים בימי סיירות? תגידו לי, איזה תכונות? נו? עקביות. עקביות. איתנות ואומץ. איתנות ואומץ. קור רוח וחוסן נפשי. קור רוח וחוסן נפשי. עוד. כושר. כושר, כן. התמדה ונחישות. התמדה ונחישות. מנהיגות. מנהיגות, כן. ראות. ראות. תחרותיות. תחרותיות. השתפרות. איך? השתפרות. ניקוד במטרה. טוב, אז התשובות שלכם ממש לא לעניין, לא רלוונטי. מה שמחפשים ביום סערות זה קודם כל כושר, אוקיי? לראות שאתה בכושר מתאים, ולראות שאתה משקיע. ברמה הראשונית לראות את התכונות האלה. זהו. לא מחפשים ראות, לא מחפשים שום דבר ממה שאי אפשר לראות במבחנים שיש. תחשבו עוד פעם על המבחנים, בערך 3 תרגילים של בערך 40 דקות, תרגיל אחד, ספרינטים, רוצים לראות, האם אתה תחרותי, אוקיי? אגב, מי שיכול להיות מישהו עם כושר אירובי מעולה, שעושה 2006 דקות, והוא לא יתאמן ספציפית על ספרינטים, הוא לא יהיה טוב בספרינטים כמו שהוא טוב ב-2000, אוקיי? ויהיה לו קשה, ויכול להיות עד 2-3 ספרינטים הוא יהיה גמור. קחו בחשבון, מה שמחפשים זה את הכושר כפי שהם בודקים אותו ביום סיירות, לכן הספציפיות כל הזמן אני מדבר עליה היא מאוד משמעותית. קודם כל במבדק שיש, אם זה ריצת 2,000-3,000 או אם זה המבחן ביפים שבא לבדוק את הכושר, ברמה ראשונית רוצים לראות מי שבדרך כלל מעל 10 דקות ל-2,000, אין לו מה לחפש ביחידות האלה, אין לו מה לחפש, כי זה אומר שהוא הזניח את עצמו, הוא בכושר נמוך מאוד, זה בדרך כלל אומר מבחינת הכושר, מי שבכושר נמוך מאוד, זה אומר שהוא לא באמת מוכוון לזה, מבחינתם, ככה הם רואים את זה. אחר כך אותו הדבר במבדקים, תזכרו שזה לא בהכרח תחרות של רק הראשונים עוברים, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. בדרך כלל מי שבמקומות הראשונים עובר, בדרך כלל. למה? כי המדריך גם מסתכל על ההשקעה. כי אם אתה ראשון ואתה עושה רושם, על המדריכים, שאתה לא משקיע באמת, שאתה מזלזל, והחניכים בקבוצה מתרשמים ממך לא טוב, אז זה לא בהכרח אם תהיה ראשון תעבור. אבל כשאתם אומרים פה עקביות, איתנות ואומץ, אין בכלל פה מה לחפש ביום סיירות, לא תופס בכלל. עקביות זה, בוא ניקח את זה לרמה הזאת, שאם אתה עושה סדרי הגעה
ואתה ראשון בסדרי ההגעה, בראשון, בשני, בשלישי, ואחר כך אתה מתרסק למקומות האחרונים, אז זה אומר שאתה, מבחינתם אתה לא משקיע, אוקיי? שאתה נפלת. אז עקביות אפשר לומר סוג של. קור רוח וחוסן נפשי אין ביום סערות, חבר'ה, אי אפשר לראות את זה. בתרגילים, שלושת התרגילים שיש, תחשבו עוד פעם, מבדק כושר ואז סדרי הגעה, סכים וחפירת בורות. מה יש שם? יש שם כושר גופני, יש שם באמת היכולת ראשונית שרואים אותך עושה תרגיל ברצף לאורך זמן, ולא איזה ספרינט חד פעמי. זהו, אין, לא רואים פה קור רוח וחוסן נפשי, רואים כן כושר גופני, ודאי, לכן כל מי שבכושר טוב קל לו להתבלט, אבל זה לא מספיק. התמדה ונחישות רואים, רואים בהחלט. יש שאלה בנוגע לה. דיברנו על המרכיבים שחשובים. אז כושר, התמדה, כן. התמדה מאוד חשובה. אגב, איפה רואים את ההתמדה הכי הרבה? קדימה. חפירת בור. יפה, יפה. התרגיל של החפירת בור, אני תמיד אומר את זה, זה תרגיל שהרבה נופלים בו, למה? זה לא תחרות, זה לא ריצת כושר, זה לא זה. שם רואים באמת מי אתה. כי לא צריך כושר גופני מעולה בשביל לחפור בור, אבל צריך נחישות, צריך לראות אם אתה מתמיד. ומה שרוצים באופן ראשוני לראות ביום סיירות, זה האם יש לך את יכולת ההתמדה ברמה הראשונית, כדי שאחר כך נראה אותך בגיבוש, ואם בגיבוש נמצאת מתאים, אוקיי, אז עכשיו אתה מגיע למבחן האמיתי שזה מסלול להכשרה. מנהיגות כמעט ואין ביום סיירות, זה כמעט מרכיב שהתרגילים לא באים לבדוק אותך שם, ראות גם ממש בקטנה, אבל לא ממש, תזכרו גם עוד דבר, הרבה בני נוער, יאללה, קדימה אחי, כל מיני, מי שלא מבין ועושה את זה, וזה עושה רושם שלילי לא טוב בעיני המדריכים, שאתה כאילו מראה להם, אז ערך הראות לא ממש, התחרותיות כן, והם יגידו לכם שהמבדקים פה הם מבדקים אישיים, כלומר רוצים לראות אותך בבוחן כושר עושה הכי טוב, רוצים לראות אותך בסדרי הגעה, לא מעודד מישהו מאחורה, אלא מפגיז ומגיע ראשון, ואם אפשר בהפרש 20 מטר, ואם אפשר בהפרש 30 מטר, אוקיי? רוצים לראות את המצוינות שבך. את הנושא של השתפרות, אוקיי, אם אתה לא ראשון, אז המטרה, נגיד, אם היית עשירית, נסה להיות תשיעית, נסה להיות שמינית, תזכרו שבדרך כלל, ואני שם את זה על השולחן, בדרך כלל הכושר קובע, והחזקים עוברים. זה לא רק, אבל בדרך כלל. אז עכשיו שאלות, קדימה. יובל, רציתי לשאול שאלה על כל הקטע של הקבוצות אחרי הברור, איך בעצם זה חזקים עם חזקים, איך זה עובד? לא רלוונטי, הלאה. שאלתם לגבי התזונה. יש שאלות שאני לא יענה, כי זה לא רלוונטי. אתם באים, עושים הכי טוב שאתה יכול. אוקיי, עמית, זה הראש. אתה לא מעניין אותך עכשיו, רגע, מה זה, שיביא לו את הכי חזקים. מה אכפת לי? אני אוכל את כולם בלי מלח, אוקיי? שיביאו לי חלשים חזקים, לא מעניין אותי מי יביאו, אני אוכל את כולם. אני מראה להם שאני מתאים להיות ביחידת אלית. זה ההזדמנות הראשונה. לגבי התזונה, פה חשוב לומר, קודם כל, מה שתלוי בכם, מעולה. זאת אומרת, שאם אתם אוכלים עכשיו, אתם לפני היום סיירות, תאכלו נכון, תאכלו בריא, מי שלא יודע בדיוק, לכו לשיחה עם ליאור גל, התזונאי שלנו, שהסביר בדיוק, בגדול, עניין דגש על פחמימות, אוקיי? פסטה, אורז, תפוחי אדמה, שזה בעצם הדרך של הגוף לבנות את מאגרי האנרגיה כגליקוגן בתוספת מים. שני דברים חשובים, להקפיד על הפחמימות ולהקפיד לשתות הרבה, כי על כל גרם פחמימה הגוף צריך 2.7 גרם מים, אוקיי? להקפיד מאוד על השתייה, לא רק בהקשר של מניעת התייבשות, אלא גם בכדי שהגוף יוכל לקשור את הפחמימות ולהשתמש בהם אחר כך. לגבי התזונה, איפה שזה תלוי בכם, אמרתי עוד פעם, תסתכלו על אני לא רוצה שתעשו חיים קלים, תאכלו עכשיו חצי זה, אני רוצה שתתאמצו. למה? כי אחר כך בגיבוש תצטרכו להתאמץ עוד יותר, ואני לא אהיה שם בשבילכם. ואחרי זה במסלול תצטרכו להתאמץ עוד יותר, ואני לא אהיה בשבילכם. אתם צריכים להתרגל להתאמץ. אם אתם רוצים להיות ביחידת אליט,
תתחילו להתאמץ ולהשקיע, לקחת את השיחה עם ליאור, לראות מה הוא אומר לגבי התזונה, לא לעשות שינויים דרמטיים, זה כלל מפתח שאני בא ואומר לכם, אל תקשיבו לעצות של מי שאומר, בואי נה, אחי, אם תקנה עכשיו את התחתונים האלה עם הטייץ, ואם זה עכשיו תקנה את הנעליים האלה, או תיקח את התוסף האנרגטי הזה, או את התזונה הזאת, חבר'ה, לא משנים שום דבר לפני תחרות. ביחידות מובחרות, ביחידות אליט, לפני מבצעים, לא משחקים. אתן לכם דוגמה הכי פשוטה. אנחנו היום בשיחה עם מפקד חיל האוויר לשעבר. יש פה מחשב חדש. אני לא נוגע בו בכלל לקראת השיחה. למה? אני לא רוצה לנסות משהו חדש בשיחה עם מפקד חיל האוויר לשעבר. אוקיי? אני אנסה משהו חדש באיזה שיחה שהיא פחות חשובה או בטסטים שאני אעשה. אבל אני יודע שהלפטופ שאני משתמש בו כרגע עבד, עובד, אני לא מפתיע עכשיו, לא עושה דברים חדשים. אתם לא קונים נעליים חדשות, אתם לא קונים לבוש חדש, אתם לא אוכלים דברים חדשים שאתם לא רגילים, אתם מתנהגים כרגיל, כרגיל, לא לעשות משהו חדש, ותאמינו לי, מדבר מניסיון גם, לא רק מהידע. תמיד שהייתי עושה דברים חדשים, לפני המון שנים, אכלתי אותה בדרך כלל, כי הגוף לא רגיל. אז מבחינת תזונה, אתם לא עושים פה שום דבר חדש, שונה, הולכים על הרגיל. הלאה, עוד שאלות. אבל הקטע הוא בגלל שישנים שם, אז כאילו, מה, אני אוכל להביא אוכל מהבית ולאכול מסביב? לא, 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 הם ייתנו לך את האוכל שלהם, ואתה תאכל את האוכל, תקפיד לאכול פחמימות ממה שהם יאכלו, קחו בחשבון שלפני השינה אתם יכולים לאכול, אבל, ודיברתי על השינה, השארתי הודעה ואני חוזר על זה פה, אתם חייבים היום ללכת לישון חלק מכם פה בלוז חופש גדול. אני מדבר לאלה שסיימו י' ב' ואין להם, לא צריכים לקום בבוקר לשיעורי זום, אז עכשיו בלוז מאוד מאוד בעייתי. אתם הולכים לישון ב-3-4 בבוקר, קמים בצהריים, מי שנמצא בלוז הזה פה עכשיו בבעיה. לכן אתם חייבים לשבור את הלוז הזה ולחזור ללוז בית ספר. למה? כי אם אתם תגיעו ביום ראשון בצהריים ליום סערות, אחרי שקמתם ב-9-10, אתם כבר במצב לא טוב. כי אתם לא תוכלו ללכת לישון ב-10 בלילה. ואתם בבעיה, כי אתם לא תשנו, תירדמו ב-1-2 בלילה, ואחרי שעתיים יקימו אתכם כשאתם מפוצים לגמרי. לכן אמרתי, מחר, יום שישי, אתם לא יוצאים, במילא אסור, כן? אבל אתם לא הולכים לישון מאוחר, הולכים לישון מוקדם. משתדלים לפני חצות ללכת לישון, בכדי שביום ראשון כבר הגוף יהיה בתוך לוז נורמלי פחות או יותר, שתוכלו לישון בלילה של, שאתם ביום סערות, שממילא אתם בתנאים לא טובים שם, אתם לא רגילים לישון בתנאי שטח, ולכן ממילא יהיה קשה לפחות שתהיו קצת עייפים, ואז תוכלו להירדם ב-10-11 בלילה, בשאיפה. עוד. אפשר שאלה? כן. רק מה שאני מבקש, זה רק שאלות למי שהולך ליום סערות שבוע הבא. אלה בראש סערות, מי שאין לו יום סערות כרגע, שלא ישאל שאלות, כי השיחה הזאת נועדה למי שהולך ליום סערות שבוע הבא. קדימה. אוקיי. הלאה. יש לי שאלה לגבי מה יש לך להגיד, מה אתה חושב בגלל הקורונה, תהיה אלונקה, לא תהיה אלונקה, להקיף איך חפירה, לא להקיף, איך זה יעבוד לדעתך? לא יודע להגיד לך, לא מעניין. לא מעניין? לא מעניין, חבר'ה. לא מעניין, אני יודע שהצורך שלכם זה לדעת ברמת בדיוק מה קורה, לא מעניין. לא מעניין, יהיה ריצת 2000, וואלה, תביאו לי ריצת 2000. יהיה סכים, יש שני סכים בכל יד, תביאו לי שני סכים. יהיה עת חפירה, עת חפירה. בלי עת חפירה, אני חופר בידיים. מה שיהיה, אני בא להראות את התכונות. שאלתי אתכם, איזה תכונות נדרשות ביחידות המובחרות? אמרתם לי, חלק מהתכונות, שתתרים זה. עכשיו, אני לא אומר מה יבדקו. אני שואל אתכם, איזה תכונות נדרשות ביחידות האלה? בואו תגידו לי. נחישות. נחישות, אוקיי. מצוינות. חדות. כן. אמינות. להיות בן אדם. להיות בן אדם. התמדה לאור זמן. חובה ורעות, תרומה ונתינה. נתינה. מנטליות חזקה. בן אדם בטיחותי. חוסן נפשי. בטיחות. המוגול להיות בן אדם? עכשיו, כן. עכשיו תשמעו. קישורים חברתיים. תשמעו, אתם יודעים מה מחפשים. אתם יודעים.
זה נורא פשוט. אתם רוצים לדעת ברזולוציה הקטנה ביותר. עכשיו תזכרו כמה דברים. אחד, זה שאתם יודעים מה מחפשים. מה מחפשים? מישהו שהוא בן אדם טוב, מישהו שהוא שואף למצוינות, שעושה כל דבר פיקס, שעושה דברים בצורה הכי טובה שיכולה להיות, מישהו שהוא עם כושר גופני טוב, מישהו שהוא עם חוסן נפשי, אוקיי? אחד שהוא חזק בראש, אוקיי? מישהו שהוא רע טוב, חבר טוב, אוקיי? מישהו שמוכן לתת. כל הדברים האלה מחפשים. אגב, אמרתי מקודם, לא מחפשים את חלק מהדברים האלה ב-MS הערות. ה-MS הערות זה המיון הראשוני, אוקיי? כולה 3 שעות אימון, לרוב מהחבר'ה פה הוותיקים שעברו פה את האימונים המרוכזים, את המחנות שעשינו בעבר, אני לא אגיד שזה קטן עליכם, אבל זה לא הדבר הכי קשה שעברתם, בוא נאמר. ואלה שלא עברו, אז זה אתגר. אגב, אם אתם לא תבואו ולא יהיה לכם קשה, משהו לא בסדר. כי תזכרו שהרבה פעמים הקושי תלוי בכם. כי אם אומרים לך 40 דקות תפרפר את הדיונה, כשאתה עושה זחילה, סחיבת שק וספרינט, זה תלוי בך איך אתה משקיע את זה. ואם אתה משקיע את כל כולך, אז סיכוי שלך לעבור הרבה יותר טוב. בסוף אתם מחפשים את הקושי, אתם לא מחפשים את ה... זה קטע הפוך מבית ספר. בבית ספר שיש לך בחינה, אתה רץ לשאלות הקלות. אתה מחפש לעשות את המבחן הכי קל שאפשר. פה אתה מחפש לעשות את המבחן הכי קשה שאפשר. בסדר? קשה זה טוב. אם קשה לך, מעולה. אם קל לך, זה כמו במשל הזה, אם קל לך, זה כמו ברכיבת אופניים, סימן שאתה בירידה. אבל בירידה לא, ירידה, כלומר, אתה יורד. אם קשה לך, סימן שאתה בעלייה, תרתי משמע. גם עלייה, אבל גם קשה לך זה טוב. אתם אבל צריכים להגיע למצב שלא קשה לכם, אלא מאוד מאוד קשה לכם. כשתסיימו את היום סיירות, תגידו, וואו, היה קריאה לא נורמלית. למה? לא בגלל שזה קריאה לא נורמלית, בגלל שאתם עשיתם את זה כקריאה. כן. רציתי לשאול שאלה קצת שלא הבנתי, בקשר לשאלון הסוציומטרי, אם אמרת שאין הרבה את ערך הראות באמת, כי לא מדברים באמת ולא יוצא לך זה, אז למה יש סוציומטרי? באמת מה הוא נותן? כי זה כלי, השאלון הסוציומטרי הוא כלי ניבוי מעולה. לאורך השנים המדריכים שם ביחידה, ולא רק ביחידה, ראו שלמרות שאתם לא מכירים הרבה אחד את השני, ואתם גם לא יודעים מה נדרש ביחידה, שואלים אתכם שאלה, מי לדעתך מתאים להיות ביחידה? והכושר ניבוי שלכם, שאתם מסתכלים אחד על השני, הוא נהדר, הוא נותן תמונה מאוד חזקה. לכן לשאלון הסוציומטרי יש משקל מאוד משמעותי, אבל תזכור עוד פעם, גם כשאתה אימון רגיל יותם, אתה רואה מסביבך את האנשים, אתה רואה איך הם מתנהגים, אתה לא צריך לעשות דינמיקה קבוצתית, או מסע אלונקות, בשביל לראות מי עוזר מולו, אתה רואה המון המון דברים קטנים, אתה רואה את שפת הגוף של הבן אדם, אתה רואה את הדינמיקה איתו, אתה רואה הרבה מאוד דברים, שלפי זה אתה כבר יכול לשפוט, ולא צריך 3 שעות בשביל זה, מספיק שעה בשביל לראות את זה ברמה הראשונית. קחו בחשבון, שבימי סיירות חורף, זה נקרא כאילו אוקטובר, סליחה, בתקופה הזאת, יש לכם עוד יותר זמן, לא שאתם בהכרח בקבוצה, אבל אתם נמצאים הרבה זמן. בחורף, בינואר, שמגיעים ליום סיירות, אתה מגיע ב-7:30-8, עושה את הבחינה ב-8:30, ישר עושה את היום סיירות, ב-12:01 גמרנו, יושב ממלא תפסים ומחכה לתשובות. פה יש יותר זמן שאתה יכול להכיר, אבל בתוך הקבוצה, בתוך הצוות, יש לך 3 שעות לפחות, שאתה יכול להתרשם מהבן אדם, וזה זמן טוב להתרשמות. תודה. הלאה. יובל, אם, אני שאלתי אם יש למישהו אחר שאלה בכיף. רציתי לשאול לגבי אם מותר לבוא עם טייץ. נגיד יש לי טייץ שאני תמיד מתאמן איתו אצלך, שהוא כזה קצת מעבר לברך. יכולים להגיד לי על זה משהו ממה שאתה יודע? או ביגוד, כובע, מותר להביא? מבחינת תופעה חיצונית, ואני תרף יחזור למצגת, כי יש הרבה דברים שאולי אתם בכלל לא חשבתם לשאול, מבחינת תופעה חיצונית, קודם כל אני אומר עוד פעם, אל תשנו דברים, אלא אם כן הדברים שבבסיס אתם עושים, הם לא נכונים ולא טובים. צריך קצת common sense, מבחינת היגיון, מבחינת ההתנהלות והתנהגות, ופה בכלל לגבי מיונים בצבא. אוקיי, מבחינת איך אתה מדבר,
איך אתה מתנהג, מי שמכם מתנהג בצורה מנומסת, רגיל לזה, אז מעולה, ומי שלא, בעיה, אמרתי את זה כבר לא פעם, איך שאתה נראה באימונים, ככה אתה נראה ביום סערות, ככה אתה נראה בגיבוש, זה אין פה הפתעות, אתה לא יכול פתאום לעשות סוויץ'. עוד דבר שחשוב לי לומר, אתם לא רוצים שיבחרו אתכם ביום סערות או בגיבוש אם אתם לא מתאימים, כלומר, אם אתם מגיעים ליום סערות ולא עברתם, אוקיי, אז אני לא מתאים. את תתחילו לאכול סרטים, מה הלך עליי, לא הלך שום דבר, שום דבר, אוקיי? המון, המון, המון דברים פתוחים בפניכם, ודברים שכנראה אתם יותר מתאימים אליהם. בסוף, לפעמים יש טעויות, אבל בסוף אתם לא רוצים להיות במקום שאתם לא מתאימים אליו, אתם רוצים להיות במקום שאתם מתאימים אליו. אני רוצה להשתמש במצגת בשביל לקחת כמה דברים נוספים. קודם כל תזכרו מבחינת ביגוד ולבוש, פה זה יום סערות חורף עם חולצות ארוכות, אבל תזכרו שבדרך כלל חולצות לבנות, לא לבוא עם שום סמלים, שום דבר, לא של המרכז, לא של שום דבר, בעיה ניטרלים, אוקיי? בדרך כלל מה שסדרי הגעה לדיונות, פה עוד פעם אל תייחסו למספרים ולכמויות. היכולות שבאים לבדוק אתכם זה בעצם סבולת לבריאה, סבולת כוח ברגליים ויכולת אנאירובית. בעניין של הכושר המנטלי, כמובן כוח רצון מאוד משמעותי, נחישות, מצוינות, כוח סבל והצבת מטרות. כל תרגיל שאתם עושים, אתם לא אומרים, יש עכשיו 40 דקות וזה לא. עכשיו רק את העלייה הזאת, נכנס בה. סדרי הגעה, רק את הספרינט הקרוב, נכנס בו בכל הכוח. חפירת בורות, אני סופר עד 20, ב-20 שניות האלה אני נותן הכל, 1, 2, 3, 4, נגמר ה-20, אתה סופר את זה בלב, עוד 10 שניות יש לי, עוד 5, נגמר ה-20 שניות, וואלה, כל הכבוד, אתה תופח לעצמך לשכם, מטאפורית, ואתה אומר, עכשיו עוד 20 שניות. ברגע שאתה מחלק את הדברים, ואתה לא מסתכל על זה כעל מקשה אחת גדולה, אתה אומר, יש לי עכשיו 40 דקות לחפור, רגע, אני אתכנן, לאט לאט, נשקיע לאט, לא, מטרות קרובות מאתגרות, עכשיו ב-20 שניות האלה נותן בכל הכוח, עכשיו את הספרינט הזה, עכשיו רק את העלייה הזאת, לא יודע מה יקרה אחר כך. אגב, אתם גם לא יודעים בדיוק כמה זה יהיה. רוצים לראות אתכם לאורך זמן. לגבי בכלל דברים, אז אם זה אלונקות, יהיה אלונקות על הכיפק. מה שיהיה, מה שבא, ברוך הבא. אני פה לא נכנס פה לכל מיני דברים שלא רלוונטיים. כל דבר שיש, אתם עושים הכי טוב שאפשר. אל תתחילו לתכנן, כי חבר אמר שאם אני אהיה מקדימה, ישימו אותי בקבוצה חזקה, שום הראש הזה. אתם בראש אחד, מצוינות. מצוינות זה להיות הכי טובים שאתם יכולים, זה שבסוף ה... זה לא יום, אוקיי? השלוש שעות האלה, אתם יודעים שעשיתם הכי טוב שאתם יכולים. ועכשיו זה כבר לא תלוי בכם. עשיתם הכי טוב שאתם יכולים. מבחינת השקעה, השקעתם את הכל, מעולה. הלאה, שנייה, עוד פעם הפסקה. כן, אני באמצע שיחה, גדעון, באמצע שיעור, בבקשה. אבל תוך מה אני שם? טוב, אבל אני רוצה ללכת קצת, לא מפה. יאללה, תצא, תסבור את הדלת, מתק. תסבור, מתק. תודה, כן. הלאה. יש לי שאלה קצת כללית בנוגע לאקט חפירת בור, איך אתה ממליץ לבצע אותו מלבד הקטע המנטלי, יותר מעשית. נורא, נורא, נורא פשוט, תלוי בפעם אומרים לעשות מטר על מטר, עומק מטר, פעם עושים 20 סנטימטר, פעם מסמנים לכם, לא משנה פה, קודם כל רוצים לראות שאתה לא מתאבד שי, אתה מתכנן, זאת אומרת, אתה לא עושה תכנון יותר מדי לעומק, כלומר, אתה כן עובד עם השכל, אבל נותן עבודה. נותן עבודה. כלומר, אם אמרו, נגיד, מטר על מטר, מטר, סמן לעצמך, אלה הם כן סימנו לך, ועכשיו אתה מתחיל לעבוד. מתחיל לעבוד מהמרכז, מתחיל לחפור, מעיף החוצה, עובד מתוכנן, מסודר, משקיע. משקיע, אבל בשכל. תזכרו, אני כל הזמן אומר, מי שוותיק פה, גם בדיונה, גם בריצות,
גם כשאנחנו עושים בוחן הרוגות, כל דבר שאנחנו עושים, לתכנן ולתת לב ונשמה. לב ונשמה, זאת אומרת, לתת פה את השכל ולב, אני מתכוון. זאת אומרת, לתכנן, יש לך בור, אתה לא סתם זה, אתה מתכנן, מה אני עושה? אוקיי? כמו שיש לך ריצת 2000, אתה לא מתחיל בספרינט כמו ש95% מבני הנוער. 95% מבני הנוער פותחים בדרך כלל מאמצים מעבר ליכולות שלהם, כלומר לא עובדים עם השכל. הסיבה שאני ניצחתי בכל המרוצים שהשתתפתי, בתיכון, אחר כך בצבא, אחרי צבא, במכללה בווינגן, זה לא בגלל שהייתי עם הכושר הכי טוב, בגלל שהייתי בכושר טוב, כן? לא 6.20 ב-2000 זה לא רע, ו-9.41 ב-3,000 זה לא רע, אבל היו חזקים ממני שלא ניצחו בגלל שלא השתמשו בשכל. זאת אומרת, החיבור הנכון, ובטח ביחידות אלית, רוצים לראות שאתה גם שכל, שאתה לא איזה טמבל שנופל על בור, ולא בכלל מעניין, אמרו לך מטר, מטר על מטר, יפה, להקשיב, עכשיו לעבוד. רוצים לראות אותך עם שכל ועם השקעה, גם וגם, זה החיבור. ייתנו לך את חפירה, יופי, לא ייתנו לך את חפירה, יופי, מה שבא, ברוך הבא. הלאה, עוד. אז איך אתה יודע לתכנן טוב באקט שאתה לא יודע כמה זמן, או נגיד סדרה גן, אתה לא יודע כמה זמן, אז איך אתה יכול לראות את עצמך? כל פעם אתה מסתכל על המטרה הקרובה. סדרה גן התחילו, מבחינתי יש רק פעם אחת. בפעם הזאת אני קובע, אני ראשון. אגב, למה זה חשוב גם? כי ברגע שאתה ראשון, משתדל להיות ראשון, אתה כבר יוצר מעמד פסיכולוגי אצל כל הקבוצה, וואלה, הוא תותח על, לא משנה אם הוא 1.5 מטר או 1.80 מטר, הוא תותח על. אתם רוצים שידברו עליכם, כי אתם תותחי על ואתם מגדירים את זה מההתחלה. ברגע שהגדרתם לקבוצה שאתם חזקים וטובים, כבר מסתכלים עליכם, לא יודעים כלום עליכם. בצוות שלכם שאתם תהיו, אף אחד לא יודע איזה תלמיד אתה, לא יודע כלום, אוקיי? ואם אתה בא ואתה אומר, יש לי מבחינתי סדרי הגעה רק אחד, רק את הפעם הזאת אני נותן הכי טוב שאפשר, בכדי להיות ראשון. ואחר כך נראה מה יהיה, הוא יגיד שיש עוד אחד, וואלה, עכשיו את הבא בתור אנחנו נותנים הכי טוב שאפשר. וככה מפעם לפעם, מטרה קרובה מאתגרת, אוקיי? לא להסתכל רחוק, לא להסתכל יותר מדי, רגע, מה יהיה, ותכנונים אלה מרפים את המחשבה ועושים אותנו חלשים. לא, רגע, אני אתכנן ודברים כאלה, המדריכים קולטים גם. מדריכים רוצים לראות מי משקיע, ולא מי בא עם תכנוני בית ספר שהוא יודע בדיוק. לכן זה לא מעניין גם כמה בדיוק יהיה, אוקיי? תמיד יש שינויים, תמיד יש הפתעות. עוד. אבל אם אנחנו, נותנים את הכי טוב שלנו על הראשון וקוראים את עצמנו, אבל אז הוא אומר שיש עוד פעם, אז הכושר שלנו יורד, אנחנו מתעייפים יותר. הכושר יורד, אתם לא יודעים מה זה להשקיע. תיתנו את הכל. אני העליתי וידאו בעניין הזה, סרטון, אתם לא יודעים מה זה להשקיע את הכל, חבר'ה. לא, אני לא מזלזל בכם. אתם מקסימים נהדרים, אתם פשוט צעירים. פשוט צעירים. בעוד שנה וחצי, שנתיים, תתחילו להבין מה זה להשקיע את הכל. כרגע אתם לא יודעים. אנחנו עובדים במגבלות לפני הצבא. אתם צעירים, כי יש פה סרגל, הכל, אבל כשתגיעו לצבא, תתחילו להבין מנטלית דברים שאתם מסוגלים לעשות. לכן כרגע אני בא ואומר לכם, להשקיע את הכל זה להשקיע את הכל. להשקיע את הכל. כבר מהפעם הראשונה? כבר מהספרינט הראשון? די, על הספרינט הראשון, על ההתחלה, אתם קובעים סטנדרט. אתם קובעים בפני המדריכים והקבוצה, הנה יש פה תותח על. אתם גם לא יודעים, אני אומר לכם מניסיון, שלפעמים חודלים את היום סיירות. למה? כי בקבוצה אחרת פתאום מישהו בא, חטף מכת חום, ועוצרים אחרי שני ספרינטים את היום סיירות. חודלים, מה אתם חושבים, יזמינו אתכם עוד פעם? לא, אם יש כבר בשר, מה שנקרא, כבר מכירים אתכם, אז לא יזמינו אתכם עוד פעם. זה סיפור לוגיסטי לא פשוט. יקבעו על פי שני הספרינטים שעשיתם והבוחן כושר. מי עובר ומי לא. מי שמכם לא חושב שאני אראה, מאיפה אני מביא את זה? מהניסיון, חבר'ה. כשאתה עושה את זה 35 שנה, אני אומר לכם שיש הרבה הרבה ימי סיירות שהיו, שנחתכו אחרי חצי שעה, אחרי שעה, ועל פי זה קבעו תוצאות. אל תתכננו יותר מדי, זה קצר, זה נגמר מהר, זה לא שאתם באים לעשות 3 שעות ספרינטים, אתם תעשו את זה חצי שעה, 40 דקות,
אחרי זה תרגיל אחר, אחרי זה תרגיל אחר. הלאה. יובל, אתה יכול לתת איזה הסבר על ביפים, כאילו, למי שלא יודע? ניסיתי לקרוא באינטרנט, אבל לא כזה הבנתי איך זה עובד בפועל. ביפים זה מבחן נורא פשוט, שבה יש לך ביפ, זאת אומרת, יש לך מין מוזיקה כזאת, שעושה לך, אתה צריך לרוץ לפי הקצב, כלומר, נגיד ביפ, ואז עוברות 10 שניות, עד הביפ הבא, אתה צריך להיות בקונוס הבא. אתה צריך לשמור על היכולת והרמה שלך, כשאתה צריך לשמור על הקצב של הביפים, אוקיי? אם אתה לא עומד בזה, בעיה. רגע, שנייה. שימו רמקול, וזה הכי פשוט בעולם. זה המון בראש. זה מבחן נורא פשוט, המבחן ביפים הזה, ואתם יכולים בהחלט להתאמן. אני חושב אפילו למחר לעשות לכם את זה, בשביל שתתאמו את זה, אבל בעיקרון המבחן הזה הוא פועל יוצא של הכושר שלכם. ברגע שהכושר שלכם הוא גבוה, אז אין שום בעיה לעשות את זה. הלאה, עוד שאלות. יובל, אמרת בספר שלך בנוגע לזחילות, שצריך כמה תנועות בנשימה אחת, מה הכוונה? כאילו איך... בזחילות? כן. שמעת כאילו כמה שיותר תנועות בנשימה אחת, לא הבנתי מה זה. שולי, לא משמעותי. המטרה היא שתזחל כמה שיותר מהר, בצורה הנכונה, כשהגוף קרוב לקרקע, זה הכל. לא רוצה להיכנס לך כרגע לרזולוציה הזאת. לא פה בשיחה הזאת. שולי. עוד. דבר נוסף בנוגע... אוקיי, סליחה. לא, דבר, הכל טוב. בנוגע לאימונים לפני, בכמה ימים שנותרו, כאילו עד יום שלישי, נותר לי שבוע או חמישה ימים, אז... המאמן של המכינה אמר כאילו בכלל לא לעשות שום, רק ממש פעילות ספורטיבית הכי קלה שיש, ריצה סופר קלה של איזה קילומטר, הרבה מתיחות וזהו. לא מבין מה חיים שלו, לצערי הרב, רוב החבר'ה שבמכינות מדריכים, הם בדרך כלל חבר'ה חסרי ניסיון, אתם חייבים להבין שאתם מתאמנים עד יומיים לפני, במקרה שלך אמרת יום שלישי, עד יום ראשון, וביום ראשון אתה עושה אימון קל בינוני, אוקיי? לא קילומטר ריצה, ברגע שאתם עושים קילומטר ריצה קלה, חמישה ימים לפני, מה שקורה מבחינת טונוס השרירים, שתבינו, אנחנו עם מתח חשמלי בתוך השרירים. אתם מכירים את זה, כשאתם הולכים לישון וישנים המון, אתה קם עייף, אתה בקושי יכול לזוז. ואם אתה לא עושה כלום במשך כמה ימים, ואתה מגיע למאמץ על כמו יום סיירות, אתה נותן בומבה לגוף שלך. היום מדברים על זה שאם אתם הולכים ליום סיירות ותכלס הקטע הפיזי, תזכרו, זה שאתם צריכים להגיע ב-11-12, בפועל זה לא ב-11 אתה עולה על המגרש ומתחיל להפציץ, לא. אתה מגיע לפרוצדורות שלוקחות כמה שעות. אתה תכלס עושה הקטע המבחן, הכושר, הולך להיות אחר הצהריים. אין מצב שהוא ב-11, אוקיי? לוקח כמה שעות. לא נותנים לאף אחד מכם לדרוך על המגרש במרכאות, לפני שבדקו, וידעו שהכל בסדר, שאתם תקינים, שאתם בריאים, שיש לכם את האישורים, ותחשבו על כמה מאות חבר'ה זה שעות. מה זה אומר ברוורס אינג'ינרינג, מושג שאני משתמש בו כל הזמן, זה שבעצם אם לא עשית משהו מיום ראשון, נגיד יום ראשון בבוקר עשית אימון, הגוף נכנס לתרדמת במשך כמעט שלושה ימים. כל ראשון, כל שני, רוב שלישי. זה אסון מבחינה גופנית, אוקיי? בספורט המקצועני, הראל, הייתי אומר לך, וגם פה, אתה קם ביום שלישי בבוקר, ביום שלישי בבוקר תעשה ריצה קילומטר, ריצה קלה, אוקיי? זה, אתם חייבים להבין, ואני אומר לכם מתוך ניסיון עצום, לא רק של ה-35 שנה בהכנה לצבא, גם באימון של יחידות מובחרות, ש-20 שנה אימנתי את היחידות המובחרות ביותר, כמובן 6-9, אבל לא רק, באליפות צהל, שאני אימנתי את היחידה, היא הגיעה להישגים שלא הגיעה. אתם יודעים למה בין השאר? התכוננו נכון. זאת אומרת, ביום התחרות של ריצת 5 קילומטר, החימום שעשינו ריצת 2 קילומטר. עכשיו, חבר'ה, בהתחלה אמרו, רגע, מה, 2 קילומטר ריצה? לפני 5 קילומטר? לא, אני לא ארוץ כלום. חבר'ה, אני לפני שזכיתי ב-3000 בווינגט, שעשיתי 9.41, רצתי 15 דקות. רצתי יותר מזמן הריצה. למה? ככה ספורטאים עושים.
מי שרצים העולמיים שזוכים ב-5,000, 10,000, רצי מרתון, מה אתם חושבים מהרץ מרתון? בא, נועל את הנעליים, שותה איזה כוס מים ויוצא לרוץ, מה פתאום? זה חימום ארוך, קופצים לגובה, לרוחק, זה חבר'ה שעושים שעה, שעה וחצי חימום, חבר'ה, שעה, שעה וחצי חימום. כי אתה צריך להיות חד וערני, אם אתה נח שבוע לפני, או 5 ימים לפני, אתה לא עושה אימון של קילומטר, גמרת את הגוף, גמרת, הגוף שלך מגיע רדום, אתם צריכים להגיע ערניים, חדים, אבל זה, בשביל זה צריך להיות אנשי מקצוע, עם ידע וניסיון, אני אומר, בדרך כלל, אין הרבה כאלה, סליחה שאני אומר, אבל אין הרבה כאלה, ואני שומע על ימין והשמאל, כל מיני עצות ודברים של אנשים, שהם, אין להם את הידע, לא למדו, עזבו את ה-17 שנים שלמדתי באקדמיה, לא למדו 4 שנים באקדמיה, לא עושים את מה שהם עושים, עושים קורסים חפיפים ובאים בטוטוטוטו, זה לא משנה איזה שרירים יש להם. צריך בזהירות רבה להקשיב להם. הלאה, מספיק דיברנו על זה. הבנת, הראל? הלאה, עוד מישהו. כן, תודה. בן, חכה רגע. בואו, אני רוצה לתת לעוד אנשים שהולכים עם סיירות שבוע הבא, לשאול שאלות. רום, יש לך שאלה? שאלתי... כמה היו בצוות? כמה היו בצוות, בגלל הקורונה וזה, כאילו כמה... כאילו לא מעניין אותי אנשים אחרים, מעניין אותי עצמי, אבל לדעת למה אני בא. לא יודע. אתה לא יודע? לא. אני יודע שאתה בא ליום סיירות, והמטרה שלך היא להצליח להיות הכי טוב שאתה יכול. זה מה שמעניין אותך. כן, אני כאילו, אני מכוון לקבל גיבוש שייטת, אז השאלה שלי... מה המגבשים מחפשים כאילו ממישהו שהוא מכוון לשלט, מה הם כאילו מחפשים אצלו? אמרת שיש אחד מטעם, לא אמרת את זה, כאילו מטעם השייט ויש שם אנשים כאילו ש... קודם כל, בואו נעשה סדר. קודם כל זה לא מגבשים, זה מדריכים. מדריכים. מגבשים זה בגיבוש, אוקיי? חלק מהמדריכים ביום סיירות הם גם מדריכים בגיבושים, זה כן. היום סיירות מועבר על ידי סיירת מטכ"ל, היחידה. יש שם 2 מדריכים שהם קובעים, ויש שם מישהו מהשייטת שלא מדבר, רק מסתכל. אם הוא קולט אותך כמתאים מבחינת השקעה, מבחינת שפת הגוף, מבחינת מה שאתה משדר, במבדק של 3 שעות שהעיניים שלהם עליך, והם רואים שבאופן ראשוני אתה מתאים לשייטת, הם מסמנים אותך, שאם מטכ"ל לא יבקשו אותך, הם ירצו אותך, אוקיי? על מה הם מסתכלים? על מה שאפשר להסתכל. על הכושר גופני, על הנחישות, על ההשקעה, ועל השפת הגוף והדברים שאתה משדר בכלל, אוקיי? זה המון ניואנסים שרואים אותם חוץ מאשר הוא מקום ראשון. אם אתה מסיים סדרי הגעה ומחייך ומצוחק ובאת לעשות שכונה, רואים את זה. אם אתה רציני, מפוקס, מסתכל לפנים ולפני ספרינטים, עשינו את זה לפני הסגר, סדרי הגע, אתה מסתכל על המטרה, עומד שפוף, מוכן, רוצים לראות מישהו שבעוד 2 שנים יש מצב שיהיה לוחם בשייטת. נורא פשוט. אוקיי, תודה. הוא עוד פעם שזה יום סיירות, זה לא גיבוש. זה ברמה הראשונית לראות את זה. עוד שאלות. להביא את האוכל ליום סיירות? כולם השאלה. אפשר לשאול? לא, קודם כל מי שהולך ליום סיירות שבוע הבא. להביא לדעתך, אז אוכל ליום סיירות עצמו, כי הוא יומיים? מי שואל? אורי. אורי. קודם כל, כתוב לכם להביא אוכל? כתבו להביא איזה סנדוויץ' או משהו קטן, אבל לא כתבו להביא משהו רציני. אז תביא סנדוויץ' קטן, מה שאמרו לך להביא. סבבה. עוד מעט אנחנו מסיימים, קדימה חבר'ה. יובל, יש לי שאלה. כן. לגבי הלבוש, אילו, אמרת שאי אפשר להגיע עם אי אפשר להגיע עם הבגדים של עם החולצה של המרכז? לא אי אפשר, אסור. למה כאילו בעצם אסור להגיע עם... חולצה לבנה חלקה, זה מאוד חשוב ומאוד נכון, שלא יהיה הטיה. יש שם 10 בוגרים שלנו, מה הם צריכים לראות שמגיע מישהו מהמקום שמהם הם באים? זה לא נכון, רוצים, אני לא רוצה שיקבלו אותך, יעבירו אותך בגלל עטייה, שמי שאומר, וואלה, בא מיובל, גם אני אצל יובל, נעביר אותו. אותו הדבר מסגרות אחרות, או קיבוץ, או לא יודע מה.
זה צריך להיות טהור ונקי, כמו תואר הבחינות בבגרות, לא הדבר פה. הלאה. אני רוצה לשאול, אתה אמרת ש-95% מאלה שבאים מתחילים ישר בספרינט, בספרינט הנקרד שלהם, ותכלס מה שמחפשים זה לראות כושר שהוא לא, לא אורך זמן, לשמור על המקום שלך בסדרי הגעה ולהגיע לאלונקה כמה שיותר. אז אם אני למשל ניתן את המאה אחוז שלי, ברור שאתה את המאה אחוז זה כל הזמן זה הכי חשוב, אבל לתת את כל הזמן להיות, כאילו לתת את המאה אחוז וזה, אז אני יכול אולי לא לשמור כוחות לקראת האלונקה הסומטרית שבאה אחרי הסדרי הגעה. וחשוב, אם אני אתחיל למשל ב-70-80 אחוז שלי, אני יכול לשמור את זה לא עוד זמן, לאט לאט, אנשים שהם מתחילים בספרינט עם 100% יתעייפו, כאילו, אז זו גישה נכונה. קודם כל, אמרתי לכם, מה שאתם קוראים 100% הוא בערך 90%, אוקיי? אתם לא יודעים מה זה 100%. באופן טבעי, אני סיפרתי בסרטון שאני באליפות צהל, שהצגתי את 669, יריתי במטווח, ואחר כך התעלפתי, זאת אומרת, שכבתי מעולף חצי שעה. חצי שעה שכבתי, בלי יכולת לנשום, ככה, ככה חצי שעה. זה 100%, זה קרוב ל-100%. אוקיי? אתם לא יודעים מה זה 100%. אתם צריכים לתת את הכל בשפה שלך, רום, תן הכל. ברגע שאתה מתחיל להיכנס לתכנונים, אתה בכיוון הלא נכון. רבה, תודה. יובל, יש חבר'ה שעשו MS הערות ואמרו לי שהספרינטים הראשונים, כאילו אני רוצה לוודא את זה איתך, הספרינטים הראשונים שמזניקים, כאילו ממש איך שהם מגיעים לדיונה, טק, טק, תמיד מתזזים איזה ארבע שהמגבשים לא באמת רושמים, רק כזה להכניס אותך לקפה הזאת. אתה חושב שזה אמיתי? שלא רושמים? זה היה בעבר, זה היה בעבר. אם יש מצב שאתה, נגיד כולם אמורים להם, לא יעשו את זה היום כולם, כי אי אפשר במגבלות של הקורונה. בעבר היה מצב כזה, ואז באמת אין מה להשקיע, כשאתה לא בידיים של המדריכים, אוקיי? אבל איפה שאתה עכשיו, מול המדריכים, ואתה תראה את זה, זה מאוד ברור ושקוף, שעומדים מולך מדריכים, ומדברים אליך, ומסבירים לך מה הולך להיות, אתה נותן הכל. חבר'ה, אתם לא צריכים תשובות בית ספר בין כל אחד מכם שרוצה לחוץ, אין שום לחץ. לפני שבועיים פגשתי את אחד הבוגרים שממתין עכשיו לתפקיד מטורף, אוקיי? אמרתי לו, נו, אתה מודאג, אולי לא תקבל? הוא אומר, זה לא תלוי בי. מה שלא תלוי בי, אני לא דואג. אגב, הוא ציטט טור שכתבתי שבוע לפני, והוא קיבל. מה שלא תלוי בך, לא מעניין, אין מה לדאוג. אתה עכשיו באים לבדוק באופן ראשוני שאתה מתאים. תשומת דאגות, אין שום סיבה לדאגה ולחץ. שום סיבה. שום סיבה. לא גוזרים את חייכם שבוע הבא, חס וחלילה, שום דבר. לא, יש בוחן כושר, שבודק אם אתה מתאים באופן ראשוני לאחת מיחידות העילית. זה הכל. זה הכל. אתם מתאימים? נהדר. לא מתאימים? וואלה, יש הרבה יחידות אחרות. לא רוצים גם כאלה שבהסתרה שחייבים לעבור. אתם לא חייבים כלום. מה הדבר היחידי שאתם חייבים בין? הדבר היחיד שחייבים? כן. להשקיע. לא. דבר היחיד שאתה להיות בן אדם. לא. להיות שם. לא. לסיים שירות מלא בצהל כלוחם? לא, מה פתאום? 90% לא עושים את זה. מה עוד? מה חייבים? הסתכלו על התנועה הזאת. להיות מרוצים. הסתכלו על התנועה הזאת שאני עושה עכשיו. ככה בפרופורציות. טוב, יובל. לא להיות בלחץ. לנשום, לנשום. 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 זה הדבר היחידי שאתם חייבים. יש 250 אנשים שלא מצליחים היום לנשום, ויש עוד כמה מאות שלא מדברים עליהם, כי אף אחד לא מתרגש מחולי ריאות, סרטן וכאלה, שהם במחלקות אונקולוגיות, שלא מצליחים לנשום. הדבר היחידי שאתה צריך באמת בחיים זה לנשום. בסדר? אחר כך שמדברים על להגשים מטרות וחלומות, מעולה, אוקיי, אתם לא חייבים את זה. אוקיי? אתם גם חלק מכם רוצים את זה עכשיו, אבל אתם לא באמת רוצים וזה לא מתאים לכם. מה הוא מדבר? אני נורא רוצה. מה אתה יודע? מה אתה יודע? כל מי שפה רוצה שייטת, יודע מה זה שייטת? תומר, אחד הבוגרים שלנו, לפני הרבה שנים, 12 שנה, 13, חולה שייטת, סיפרתי לחלק. רינגטון של אנשי הצוורדי, אנשי הדממה, הכל החדר, הטלף והזה, התקבל לשייטת, בהגנת צלילה.
שייטת, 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 עשה טירונות, הגיע לשייטת, למכין, אחרי חודש אמר, וואי, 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 מה לי ולזה, לא שייך, לא רוצה. אתם לא באמת יודעים מה מתאים לכם. על הכיפק, קיבלתם הזדמנות, יש לכם מוטיבציה להיות קוויים, מעולה, יאללה, תנו, לכו בכל הכוח, אבל באיזי. אמר אבינועם ברוג, פסיכולוג שסיירת מטכ"ל בעבר, אמר, אנחנו מחפשים אנשים שאם הם לא יתקבלו, לא יקרה כלום, לא יחרב עולמם. מי שמסתכל, אין, אני חייב, אם זה, זה... זה לא בן אדם רציני, זה לא בן אדם בוגר, אוקיי? בצבא רוצים אתכם איתנים וחזקים, בעלי מוטיבציה, לתרום למדינה. יהיה במטכ"ל שייטת 69 שלדג, אחלה. לא יהיה פלסרים, לא יהיה גדודים, לא יהיה באפסנאות. רוצים אתכם, באתם לשרת. מי שזוכר את השיחה עם תת-אלוף ירון פינקלמן, שאלתי אותו, קריירה מוצלחת, הוא אומר, לא, זה לא קריירה, אני מתייחס למה שאני עושה כאל שירות. באתי לשרת את המדינה. אתמול הוא נכנס, שלשום, לתפקיד הכי יוקרתי שיש לתת אלוף, ראש חטיבת המבצעים. עכשיו שנתיים, שנתיים וחצי, הבן אדם לא ישן כמעט. הוא בא לשרת. אוקיי? הוא לא בא, מה יצא לי מזה, ותתתתת, הוא בא לעבוד קשה. זה הסיפור. זה הסיפור שאתם צריכים להבין שרלוונטי אליכם. הלאה, שאלות אחרונות. היידה. יש לך בקטע שאלה. טוב, רגע, שנייה. נשתמש במצגת, נראה לכם עוד כמה דברים. אני פה לא מאמיס יותר מדי, כי זה לא... יובל, אפשר שאלה גם מי שלא הולך ליום סערות, על היום סערות? עקור, קודם כל, מה שכן חשוב, מי שהולך ליום סערות עכשיו ובעתיד, לפני זה, לא לשחק כדורגל, כדורסל, לשמור על הגוף, לזהר פציעות, תמיד יש את האחד שלא מקשיב ונוקע את הרגל או משהו. הקפדה על שינה רצופה, 4 מחזורים, רצוי אפילו 5 מחזורים, כל מחזור שינה זה 1.5 שעות. לישון את 7.5 שעות רצופות, אוקיי? ולהקפיד על זה מהלילה, אמרתי. תזונה נכונה, כמה שפחות שטויות. בחינה מנטלית, עוד פעם, כל הדברים שעשינו, עכשיו זה כבר רגע אחרון לגבי מי שהולך שבוע הבא. מה שאני הייתי עושה אם הייתי בנעניים שלכם, עוד רואה סרטים, חורש על הערוץ יוטיוב שלנו, קורא את הספר עם העצות על הימי סיירות, יש פרק שלם. פה הדברים שאני מדבר עליהם זה בהכנה המוקדמת, שאנחנו כבר עשינו את זה. מה לאכול עד היום סיירות? דיברנו, אז אמרתי לכם בהרצאה, בבוקר של היום סיירות, בכל מקרה לא לאכול הרבה, מי שצריך להגיע שם ב-11, לקום בבוקר, לאכול ב-8 ארוחת בוקר, טובה, קחו בחשבון שאתם הולכים לפעול רק אחרי הצהריים. תשימו לב גם מתי אתם אוכלים, מה נותנים לכם שם, אבל בכל מקרה אתם קמים באמצע הלילה בדרך כלל היום סיירות, אז זה לא יתחיל לתת לכם ארוחה, אבל אם נותנים לכם שאתם קמים בבוקר, נגיד מי שהולך ביום שלישי, ביום רביעי לפנות בוקר, הוא יתחיל את היום סיירות, תנו לכם ארוחת בוקר, לאכול בזהירות משהו קטן, כי אם תאכלו הרבה, תקיעו. מים לשתות ורצוי הרבה, אבל לא בשלוק אחד ארוך, אלא בשלוקים קטנים, כדי לא להקיא אותם. עוד דברים שאני פה זה, תזכרו עוד דבר חשוב. במהלך היום ובסופו כמובן, כל הזדמנות לטלטל את השרירים, למתוח את השרירים, לשתות מים, לעודד את עצמכם, אוקיי? כל הזמן לפעול בעניין הזה. בדרך כלל מה שעושים בימי סיירות, זה את הספרינט עם סדרי הגל, עומקה סוציומטרית, זחילות, סחיבת סכין בעליות, עבודת צוות, מסתכלים על זה, אבל בניואנסים, חפירת בורות, שזה העניין של נחישות, תזכרו שיכולים להיות גם תרגילים שאתם בכלל לא עשיתם, וואלה, קטן עליי. אתם לא באים בשביל לענות בדיוק על השאלות שהתכוננתם מראש, אלא עם הראש הנכון, עם הגישה הנכונה. אוקיי? זה ככה בגדול, זה מהימים שבווינגיט עשו את הימי סיירות. אם אתם סוחבים סכים ואלונקות, לסחוב אותם נכון. מבחינת מנהיגות, אם יש הזדמנויות לקחת זמנים או לעודד, לסדר בשלשות, להביא ציוד, לחפש את ההזדמנויות האלה, לא לשבת בצד, אלא להוביל.
אם המדריך נותן זמנים, קחו זמנים. כמובן לא לעשות הצגות, המפקדים בעלי ניסיון רב, לתת להם כבוד והערכה. תזכרו שסוציומטרי קובע הרבה. ואם יש לכם חרות בקבוצה, מן הסתם, יהיו, אוקיי? לא, לשמור בפנים את מה שאתם חושבים, לא נכון לבוא ולהגיד לו, בוא נהיה זבל, מה הגעת לפה? כי אחרי זה הזבל הזה, שרת היום שערות, בסוף הוא מסמן אותך כמו שצריך. אז להיות חכמים בעניין הזה. תמיד אני אומר, יש פה תמונה למעלה של שחם. לא למעלה, שם אתם רואים, סוחב את האלונקה, בסיום מסע 60 קילומטר 669. איפה שכואב לך, אתה עושה נע לכתף. כלומר, תתמודדו. יש לכם כאב, הרגליים כואבות, עשה כואב, לא משנה מה, הלאה, בשביל זה באתי. מעולה. אחלה. חפשים את הכאב. זכרו כל היום, הטיפ הכי חשוב, להציב מטרות קרובות ורחוקות. קרובות, עכשיו בספרינט הבא אני נותן הכי טוב שאפשר. זה הדבר הכי חשוב. אם לא עוברים, פרופורציות. העיקר, אם אתם יודעים שנתתם את הכל, וואלה, אז לא מתאים. טל ברודי אמר, שאלתי אותו, איך אתה התמודדתם עם הפסדים? אז הוא אומר, שהפסדנו לקבוצות חזקות מאיתנו, אז זה הרבה יותר קל להתמודד. אז אם באת ונתת הכל ולא קיבלו אותך, נתת את מה שאתה יכול, מעולה. זו התמונה של שחם שאני מדבר אליה. נחישות, השקעה, מוטיבציה. זה הדברים הכי חשובים. פחות הניואנסים של רגע כמה זמן בדיוק סוחבים את הסג, כמה בדיוק סוחבים את הזוחלים, זה פחות משמעותי. הגישה היא הדבר הכי חשוב. איזה גישה אתם מגיעים? גישה שקשה זה טוב. עוד דבר שחשוב, ניואנסים, להחליט לפני על כיוון. היחידה או שייטת או חובלים, מי שמתלבט, נורא פשוט. חובלים בכלל לא שייך למטכ"ל ושייטת, כי חובלים זה קורס, דומה לקורס טייס, רק שיש את האלמנט הפיקודי, קורס מדהים, ואז הדילמה, כשאתם רושמים לאן אתם רוצים להגיע, בין היחידה לבין שייטת, אם אתם מתלבטים, אתם לא רוצים ללכת לשייטת, כי השייטת לא מתלבטים. תכוונו לכיוון היחידה. אגב, קחו בחשבון שבשייטת, אם אתה לא מסמן אותם, לא בהכרח אוהב ירצו לקחת אותך, כי הם רוצים חבר'ה עם מוטיבציה לשייטת. כלומר, אם סימנת שאתה רוצה ליחידה, ולא התקבעת ליחידה, לא בטוח שיקחו אותך לשייטת. אם אתם הולכים למסיירות עם עוד חברים, תתאמו יחד, להגיע יחד, להיות כמה שיותר ביחד, זה מאוד מאוד משמעותי. עוד דבר לגבי הבוחן, לא משנה מה התוצאות, אם נותנים לך להמשיך, אתה לא מתחיל להסתכל, רגע, לא השקעתי בזה, זה מאחורה, להסתכל על המטרה הבאה. אמרתי לאורך כל היום, לטפל היטב בגוף. אם יש משימות קבוצתיות, בדרך כלל אין להבדיל בין משימה קבוצתית לעבודה אישית, בדרך כלל הימי סיירות בשנים האחרונות, הם רק על מטרות אישיות, מטלות אישיות. אם יש בלטעמים, קחו בחשבון, תמיד יכולים להיות, השתנו דברים, לכן ברגע שאתה בא פתוח ולא עכשיו עושים את זה ואת זה, בלה, אתה זורם עם הכל. גשם שוטף לא רלוונטי לעכשיו. בעיות רפואיות, אם יש לכם בעיה רפואית משמעותית, ללכת לחובש, לטפל בזה. אם כואב, כואב הכתף, כואב את הרגל, כואב הארבע ראשי, שריר, משהו כזה, לספוג את זה, אוקיי? אם אתה מטושטש, אתה רואה שחור בעיניים, חובה ללכת לחובש. ואם אתם באים, מבקשים להפסיק, תוודאו שיתנו לכם עוד הזדמנות, אוקיי? עכשיו יש רק שני מועדים, אז ההזדמנות הבאה זה בינואר. אבל תדעו עם מי דיברתם. שם מלא, תרשמו לעצמכם, שאחרי זה מטוס, רגע, מי אישר לך? תגיד, יוסי כהן אישר לי, או לא יודע מי, אתה מסודר הרבה יותר. זה הסעיף הבא שעליו דיברתי. נחישות שלילית, זכרו בהקשר של בטיחות, אם כואב לך כתף בגלל העסק, או כואב לך ברגליים, זה נחישות חיובית, לא לוותר. אבל יש פה דוגמה של תביעה, מי שפה ותיק יודע, עשיתי לכם שיחה בעבר, אם זה עניין שאתה עכשיו רואה שחור בעיניים, פה חייבים לעצור, כי בטיחות פה מעל הכל, לא לסכן את עצמכם. זה מה שאמרתי, עד מתי להתכונן, אז עד מחר זה אימון אחרון, באימון בעוצמה בינונית,
יומיים לפני אימון קל, כפי שדיברתי על השמירת טונוס שרירים, וגם בבוקר אפשר לעשות, החימום שם בדרך כלל קטסטרופה, אז לכן עדיף לעשות חימום לפני כמה שיותר. אני כותב על זה בספר שלי. מבחינת ציוד, לא להגיע עם נעליים גבוהות, לפעמים ממליצים בזימונים, להביא כובע, חולצה לבנה חלקה, זה עוד דברים, אני מסתכל שלא נגעתי בשיחה, פה הרוב דיברתי. חולצת דרייפית תתקבל בעין רע. אמרו לך, מה אמרו לכם? חולצה לבנה. לא, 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 לא תתקבל בעין רע, אין שום בעיה, לא, אין בעיה. עכשיו תזכרו את הדבר הזה שנשאלתי מקודם. מי ששומר כוחות, לא מצליח בדרך כלל. לא מצליח. זאת לא הגישה הנכונה. ואמרתי כבר מזמן, שהזמן להתחיל ליישם את הדברים, זה לא ביום סיירות. ביום סיירות, מי שעד היום סיירות לא השקיע, לא עבד נכון, לא תכנן, אין דבר כזה לעשות 180 מעלות סוויץ' ביום סיירות. זהו, זה המשפט שלנו. לגבי הצלחות, לגבי הכישלונות, מי שמכם ייפול, תהילתנו נדדת ביכותנו ליפול, כי אם ביכותנו יקום אחר הנפילה. זה הגישה שלכם. מה הגישה שלכם? זה הדבר הכי חשוב. זהו, אז פה בנקודה הזאת, אני עוצר, כששאלה אחרונה למישהו יש? לי יש שאלה שרציתי לשמוע את הסוף, כי היא לא נוגעת לכולם. רציתי לדעת איך זה מתקשר לקורס טייס, יום סיירות, והרגע משהו שתקבל. לקורס טייס, מי שרוצה קורס טייס, יום סיירות לא קשור. מי שהולך לקורס טייס ועשה יום סיירות, ועבר אותו, מתחיל בדרך כלל בגף א' ב', כדי שיתחיל מהר לטוס, ואם הוא לא מתאים, מודח מקורס טייס, הוא הולך לגיבוש שאליו הוא יתקבל. הבנתי, תודה רבה. אבל יש לי שאלה קטנה שגם הופיעה בצ'אט. כן. ושאלו, במידה ומקבלים גיבוש מטכ"ל, אפשר לשנות לשייטת או להפך? לא. אוקיי, תודה. יובל, יש לי גם שאלה שרלוונטית לכולם. כן. ביום סיירות, להראות את האמץ כשאתה מתאמץ, או לא להראות שאתה מתאמץ כדי שיראו שאתה פסון. כאילו, איך רואים אם אתה באמת מתאמץ ונותן הכל? ברגע שיש לך ניסיון של שנים כמדריך, אתה רואה הכל. אל תעשו שום מצגות, שום כלום, תהיו אתם עצמכם. יאללה, אנחנו עוצרים פה, אני נמצא איתכם עוד, זה לא שאני עכשיו טס לאנשהו, אני איתכם, אז תמיד אפשר לשאול אותי שאלות בפרטי, אבל תזכרו עוד פעם, לסיכום, בסוף לא רוצים מישהו שחייב לדעת כל פיפס, כל ניואנס, כל דבר, רוצים לוחמים, לוחמים שיודעים להתמודד גם עם סיטואציות. אז כפי שאמרתי חבר'ה, קיבלתם פה הרבה כלים, בסוף אני אומר עוד פעם, מי שהכין את עצמו כמו שצריך והתכונן כמו שצריך לאור זמן, במצב טוב, תזכרו אבל, שתמיד, ויש לי ים של דוגמאות לתת לכם, לא על יום סיירות, על גיבוש, שנמשך שבוע, גיבוש מטכ"ל, חבר'ה שהודחו מטייס, שבוע לפני גיבוש מטכ"ל, ולא עשו כלום חודשים, באו לגיבוש עם הגישה הנכונה, הפציצו והתקבלו, והרבה כאלה. כלומר, בסוף, זה על ההתאמה שלכם. פה, אבל ביום סיירות, הדבר העיקרי שרוצים לראות זה את היכולת הגופנית שלכם, אוקיי? יכולת הגופנית, בריצות, בזחילות, בעסקים, בכל הדברים האלה. זהו, אני מאחל לכם שיהיה המון בהצלחה, תזכרו, מי שעובר את זה, שבוע, שבועיים אחרי זה כבר, זאת אומרת, לא שבוע, שבועיים, אבל לא רחוק, כמה שבועות אחרי זה, הגיבושים. ככה שהיום סיירות זה רק הבקרוב של מה שמחכה, והגיבוש, מי שעובר אותו, זה אחר כך מתחיל הסיפור האמיתי, שזה כל המסלול. ובסוף, מי שרוצה להגיע ליום סיירות, בסוף זה אחד כזה שהמטרה שלו היא להיות לוחם. אז אם זה הולך ביחידות האלה, סבבה. אם לא, מה שבא, ברוך הבא, באתי להיות לוחם, באתי לתרום למדינה, באתי לתת. שיהיה לכם המון המון בהצלחה, ואנחנו נתראה בהמשך. ביי ביי. תודה רבה. תודה רבה.